עושה צמרמורת ולי ארשת החלב, ואמא פה גם שרה, איפה היא עכשיו? בואי. לה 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 לה. אני נמנע מדברים שיש בהם מותק. שלום. לא הולך לשיר הזה. נו, איך הולך השיר הזה? איך הולך אני יודעת? מישהו זוכר איך הולך השיר הזה? עושה צמרמורת ולבן עושה לי רע, ורגל תרנגולת מעוררת מבחינה. אני נמנע מדברים שיש בהם נזק, וזה כולל עוגות ברים, ביצים, זיתים ושסק. לא נוגע בכוסות שלא רחצו אותן, וצלחות דביקות שלא נגבו אותן. אני נזהר, יש סיבה לי, כי בכל מקום בו יש לכלוך, יש חיידק פוטנציאלי. תראה בו 3 חודשים. ביי.